ג'ורנו. יום אחרון בסרדיניה, עוזבים את... ג'ביליה? לא. לקלטה. אתה מזכיר את ג'ביליה קצת. יש פה גם כמה מבני דודינו. כן, בני דודינו, השכנינו גרים פה, מצפון סוריה. והיום בלילה עוברים במעבורת לאיטליה. כן, ועושים קצת סיבוב יום לחופי... חופי האיזמרגד. חופי האיזמרגד, צפון, מזרח, סרדיניה. ובערב נגיע לאולביה. נגיע למעבורת, ונגיע לצ'יווי. צ'יוויק ויטה. צ'יוויק ויטה. זה לא בדיוק. שזה העיר הישנה, נכון? צ'יוויק. משהו כזה, צ'יוויק ויטה, כזה שם ארוך כזה באיטלקית, קשה להגיד אותו. צ'או! בסוף, אולי בסוף, אני רואה שם אופנוע בסוף.